מי מאיתנו שבנה בית יודע שיש תוכניות? אקסלים ככה מסודרים, טבלאות יפות עם צבעים וקישוריות. כמה עולה פה, כמה עולה שם, אונליין, אקסלים יפים, יש אפליקציות כאלה של ניהול פרויקטים לבנייה. אתה יודע לעשות אקסל? יש לך קופת התחלה, כי אתה יודע גם מה התקציב לפי האקסל. כמה מכם יכולים לבוא להגיד, בול כמו שתכננתי. אני יכול להרגיע אתכם ולהגיד, כנראה אף אחד. לא רק אתם לא. ולמה זה ככה? כי תוכניות לבד ומציאות לבד. בהרבה מאוד עסקים שהלכתי לתת חוות דעת, ראיתי מלא גרפים יפים וטבלאות מסודרות, ואנחנו נעבוד לפי התקציב. ואחרי שנה, כולם צועקים, איך לא עמדנו בתקציב? וכל המנגחים, אלה המורידים למיניהם, הוא לא עמד בתקציב, הוא לא עמד בתקציב. בדרך כלל מי שאומר דבר כזה, זה מי שאין לו בכלל תקציב לנהל. כי כל מי שניהל תקציב יודע שיש מסגרת. עכשיו, מסגרת לכאורה היא דבר מחייב. אבל למסגרת ולחיים יש כללים אחרים כשהם עובדים. המסגרת, מה שהיא נותנת לנו, זה בעצם איזה שהם גבולות שנוכל להתייחס אליהם ביכולת שלנו לנהל את התהליך. ניתן דוגמה. נניח שעכשיו עשינו אקסל לבית, לבנייה, לשיפוץ, ואנחנו מתחילים לבנות, ואנחנו מתחילים לראות, יש לוח תשלומים, תשלום ראשון, סיים את החלק הזה, תשלום שני, את החלק הזה. אבל עם הזמן, כבר עשינו קרמיקה, לא נחליף גם את האסלה. כבר עשינו אסלה, לא נחליף את המכסה, כאילו. זה כלום, זה עוד 280 שקל, עוד 450. ואז האקסל של התוספות מתחיל לגדול. ואז שברו את הקיר, אתה יודע מה, אם כבר שברת, תעשה עוד נקודת חשמל. ואז נזכרתי שבחלק האחורי אין ברז. בקיצור, אתם מוצאים את עצמכם ב-200, ב-300, 400, 700. קפצתם, יש לכם עוד איזה עשירייה, 20, 30, 40 אלף. אתם כבר בחריגה של 7-8%. אמרו לכם שעד 10% תבנו על חריגה. המחמירים אמרו עד 15%. אתם כבר על 11%, יש לכם עוד 4%. זה בסדר, זה בסדר. מהר מאוד אתם ב-40% חריגה. מהר מאוד. זה קורה כי זה החיים. כי פתאום הילד בא ואומר, תשמע אבא, זה נוגע, התאורה, הפנס פה. יש דברים שאתה מגלה עם הזמן. זה לא דוח אפס של בניין. שגם הוא יש לו תוספות של ריביות ושונות ובלתמים. טבלה ומסגרת נועדה כדי לתת לכם אומדן איפה אתם בהתאם לתוכנית שלכם. זאת אומרת שאם אתם מתחילים להיות בחריגה, אז אתם כבר מתחילים להכין את הרזרבה. אתם מתחילים להתקרב לחלק העליון של החריגה, אז אתם כבר אומרים, בוא'נה, אולי החריגה שהכנו, הקופה הקטנה הזאת, לא תספיק, אז מאיפה אני אביא? אתה מכין. מסגרת לא צריכה לעצור את התהליך. מסגרת לא יכולה לעצור תהליך, כי נניח שהשקעתם 1,000,000, ואתם צריכים להיות בחריגה של 100,000, תזרקו את כל 1,000,000 לפח, או תשיגו עוד 100,000. תשיגו עוד 100,000, נכון? אקסלים וטבלאות זה טוב כדי ללכת לקבל תקציב. אבל כל מנהל טוב יודע שהשאיפה היא לעמוד בתקציב. אבל ההבטחה, לא, זה טיפשי. הגעתי פעם לאיזושהי חברה שכל כמה חודשים החליפו את המנהל כספים. כי לא עמדו בתקציב. בשנה החליפו 2 מנהלי כספים, סליחה. זה לא נורמלי. ולמה? כי לא עמדו. מה זה לא עמדו? לא, כי לא הגישו, תסבירו את זה מאוד יפה. אתם מנהלים תקציב ביתי. יש מסגרת, יש אקסל, יש כל מיני אפליקציות לניהול תקציב ביתי. אחד הגורמים הגדולים ביותר למריבות בתוך המשפחה. זה. את חורגת מהתקציב, לא, אז אתה קנית פה, הנה, אתה מקרב אותנו לקצה התקציב, אז אם אני אצטרך לא יהיה לי, ואז את אומרת לו ככה, והוא אומר לך ככה.
והילדים, יש להם מערכת. המערכת של בית ספר היא מקודשת. משעה 8 עד 10 ככה, מ-10 עד 11 ככה, מ-12 עד... לכאורה, הכל מסודר. אבל תשאלו, כל מורה יגיד לכם שמאוד דינמית המערכת הזאת. כי פה המורה חולה, ואלה יצאו למבחן, ואלה יצאו לטיול, אבל צריכים שיהיה סדר, שתהיה איזושהי מסגרת. כדי שאם הכל יתנהל כשורה, אז אתה יודע מה אתה עושה. אבל לבוא להיכנס לייאוש כי אני לא עומד בתקציב, ואני לא עומד במסגרת אשראי שלי, ואני לא עומד בהתחייבויות שלי. אנשים, במקום להתמודד עם זה ברמה הפרקטית, זאת אומרת, איך אני כן מלקים את עצמם על זה שהם לא עמדו בזה. א', להשתדל כן לעמוד בזה. ב', אם לא, תתחיל לשנות סדרי עדיפויות. זה כל הסיפור. ניהול של סדרי עדיפויות. כי לא היית מתחיל את הפרויקט, את הטבלה הזאת, את האקסל הזה, לא היית מסיים אותו יום אחד, עושה סייב, אם לא הייתה לך תוכנית איך לעמוד בזה. הסיבה שלא הצלחת לעמוד בזה, כי ניהול סדרי העדיפויות שלך היה כזה שחשבת שהוא גמיש. חשבת. אז תוותר על הברז, אל תחליף את האסלה, תשחררי את הקרמיקה היקרה, לא צריך שיש בצבע whatever, שיש רגיל מספיק, תוותרו על הדברים אחרים, אתם נשארים בתוך האקסל. קחו את המערכת של בית ספר, אתם מגיעים לכיתה, יש לכם שעה, ובשעה הזאת היה אמור להיות מתמטיקה, וזה שיעור חיזוק שהיית רוצה, והשעת מתמטיקה בוטלה. עכשיו, אתה יכול ללכת לשבת סתם עם החבר'ה, לשחק כדורגל או לשבת, לא יודע, לעשות משהו. או לבוא להגיד, סבבה, אוקיי? אני יודע שאני צריך את החיזוק, אני הייתי אמור להיות בשיעור, אני אכנס לספרייה, אני אשב עם עצמי, אני אתרגל. אני יודע שזה נשמע לכם כמו משהו לא אמיתי. אבל ככה אני עשיתי. בתיכון, כיתה ט', י', לא משנה. עבדתי בכל עבודה שיכולתי. כי הייתי צריך לעבוד כדי לממן לעצמי את מה שרציתי בחיים. עכשיו, אני כבר רגיל לעבוד מגיל קטן, אבל לא לקחתי בחשבון שכשאני אצטרך להיות בתיכון, הלימודים עלולים להתנגש עם העבודה. ועבדתי במלצרות באיזשהו אולם, והסברתי לכל המורים שאם יש לי עבודת ברית, לדוגמה, שזה צהריים, אני חייב לצאת כדי להיות ב3:30 באולם, ב2:30 מקסימום. אז עשיתי איתם הסכם שאני עושה את שיעורי הבית ומגיש אותם כבר למחרת. וככה הצלחתי לתמרן. אני נשבע שהייתי מגיע לאולם, הייתה אישה מהממת, קראו לה פנינה, היא הייתה חברה של אמא שלי, והיא הייתה אומרת לי, שיעורי בית היום. אני אומר לה, כן. טוב, צריך ללכת להתקלח, אתה צריך לצאת נקי לעבודה. זה היה הקוד שלנו, לך למקלחת, שב תעשה שם שיעורים, אנחנו אחראים עליך. היה עוד איזשהו בחור שאני לא זוכר את השם שלו, שהוא עשה את היד אחד, היא קרצה לו, הם הבינו, והם היו שומרים עליי. הייתי נכנס עד שלא היה מתחיל האירוע, אפילו לא הייתי מחליף בגדים של בית ספר. הייתי ממשיך ללמוד, מסיים את כל השיעורים, שם בצד, יוצא החוצה, מתלבש, יוצא החוצה, אני אומר לה, פנינה, הכל בסדר. אז היא הייתה שואלת אותי, יש לך איזה מבחן משהו? אמרתי לה, האמת היא שכן. מתי? מחר. אוקיי? חוץ מאשר להוציא אוכל, תקשיבו טוב, היא הייתה אחראית על המלצרים, מלצרית ראשית או סגנית, משהו כזה. חוץ מאשר להוציא אוכל, היא הייתה דואגת לשולחנות שלי. ופנינה היקרה הזאת, תיזכר אצלי תמיד כבן אדם טוב ואכפתי. והיא הייתה שולחת אותי, אומרת לי, לך תלמד. אני אומר לה, אבל אני יוציא, לך תלמד. הייתי נכנס עם המדים של המלצרות, יושב, ובאמת פותר תרגילים ופותר ומתרגל רק כדי להספיק. עכשיו, אם הייתי צריך להיות רק בעבודה, פרופר בעבודה, הייתי נכשל במבחנים. אם הייתי נכשל במבחנים, סביר שהייתי מוותר על העבודה. לא יכולתי לעשות את זה בצורה אחרת, אלא לשלב את שתיהם ביחד. בדרך, באוטובוס, הייתי לומד. לא היה לי קל. היו כאלה בכיתה שמספיק שישבו שם, קלטו הכל. אני לא הייתי כזה. אני הייתי צריך ללמוד, תחרוש, כן. השילוב של הדברים האלה, זה מה שאפשר לי בעצם לחיות ביחד עם העבודה ועם הלימודים.
אנשים טובים שפגשתי בדרך גם היו חלק מהתהליך הזה. ואי אפשר להגיד שהכל מזל. אתה גם צריך לדעת לנהל את הדברים, לפנות, לרמוז, להציע, ליזום, לדחוף את עצמך, כן, קומבינות תקרא לזה, לא אכפת לי איך תקראו לזה. תצליחו רק, תזיזו דברים כדי להצליח. אל תשבו ותחכו שיקרו דברים, כי זה לא קורה. דברים קורים למי שעושה דברים. עשיתם טבלה? עשיתם אקסל? יופי, עכשיו תדאגו איך לעמוד בזה, ואם לא, איך להמשיך לעמוד בפרויקט. אתם לא צריכים לעמוד באקסל, אתם צריכים לעמוד בפרויקט. הפרויקט הוא הדבר החשוב. אמרה לי פעם איזה חברה, ילד זה 1,500 שקל בחודש. איך? לא, כל ילד שאתה מביא זה 1,500 שקל לחודש. רק הגן זה 4,500. איך 1,500? לא, אני לא מדברת על הגן. אני מדברת על האוכל, על הבגדים, איזה שטויות. לנהל גידול ילד מתוך תקציב זאת שטות. אם אין לך את התקציב לגדל את הילד, תקטיני את גודל אורח החיים שלך, צמצמי את הציפיות שלך, תלמדי לחיות עם פחות חופשות בחול, ותגדלי ילד, כי בשביל הילד, כל השטויות שאת מתעסקת בהם כמו תקציב, לא מעניין בכלל. תדאגי שיהיה לו כיף, שיהיה לו חוגים, שהוא יתפתח, שהוא ישמח, שהוא יהיה ילד מצחיק. תחווי איתו חוויות, תלכי איתו לטייל בטבע. תכנסי איתו לים, לא יודע, תעשי משהו שיהיה לו כיף, אל תנהלי ילד, אל תגדלי ילד מתוך ניהול תקציב. המטרה היא לא לשמור על התקציב הבא, המטרה היא בעצם הפרויקט עצמו. והטבלה היא רק כלי. ללמוד, להיות ילד עם שכל, עם מוח שהתאמן במשך 12 שנים, אימן את המוח שלו בבית ספר. הבית ספר זה חדר כושר של המוח. אתם הולכים לבית ספר לא כדי ליהנות מהלימודים. אם אתם יכולים ליהנות סבבה, אבל אתם הולכים לחדר כושר. אתם הולכים לאמן את המוח שלכם, להיות מסוגלים אחר כך להתפתח ברמה מקצועית. אז האקסל, הטבלה, המערכת שעות, היא אחד הכלים כדי להשיג את ההצלחה שלכם בחיים. ואם לא עמדתם בטבלה, לפחות תעמדו בפרויקט. שיהיה בהצלחה.